טוב, ברוך השם, אנחנו עוד פעם חוזרים לבית מדרש צבי, ואני רוצה להתחיל את השידור. יש לנו, ברוך השם, את הבית שלי, רחנה, שרוצים להגיד, זה גם כן, להגיד שלום לכותל כשאנחנו עושים לחול, מרצה השם לשמחה, משמחה לשמחה, מרצה השם חול המועד סוכות. אי אפשר לדעת, כמו שאתמול סגרו את נתב"ג, נתיב בן גוריון, את שדה התעופה, אבל לא הזכרתי אתמול הדבר הכי חשוב, שבאמת כולנו זכינו לחיות, לראות ניסים גלויים, לא נסתרים. יותר מ300 טילים וכל מיני דברים שעכשיו נודע בנבטים. הם רצו גם כן להפסיד את השדה תעופה שלנו, את דימונה וגם כן את הכור, התמי, כל מיני מקומות ועל ירושלים. אז ברוך השם לא היו ככה, לא היו חללים. הם רצו ממש לעשות נזק. הם מפקעים בכלל. אז אנחנו צריכים לשיר. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל מלחמות שעשית עליו עשינו בימים ההם בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית עליו עשינו בימים ההם בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית עליו עשינו בימים ההם בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית עליו עשינו בימים ההם בזמן הזה. באמת צריכים להודות. אז אשתי אמרה יש הרבה אנשים שרוצים להגיד נשמת כל חי. רציתי לראות אם יש עניין, מי שרוצה נס, יש ברכה על זה, אבל להגיד נשמת, צריכים להגיד נשמת כל חי כל היום, רק לשבת. אז אתה ראית צבי, אתה באותו מייסה, היית עוד ער, אז ישנת. איזה מייסה? את הטילים. אנחנו ראינו את זה לפני הזקה. זה העיר אותי. זה העיר אותך, את הפרד. בום. It was 10 of 2, no? Yes, 10 of 2. You were still up? We were still up. You were still up? Yes. When did you go to sleep? We didn't. That night I didn't. You didn't sleep? I did not sleep. Baruch Hashem, we had a simcha. Baruch Hashem, Mazal Tov Avram Yitzchak, Ben Baruch Hillel, אתמול בלילה, למרות שזה לא הבר מצווה, לפני קרוס, אז הסתפקו בבוקר, אמרו, מבטלים הכל, יהיה שמחה, אמרתי, ירצה השם נעשה שמחה, והיה ברוך השם, היה בסדר. אז מה אצלך? זה העיר אותך את הבום. את הצפירה. הבומים העיר את אשתי. אבל אני עדיין שמעתי את אז אני שמעתי את כל ירושלים, את הרדיו, כי ידעתי, אמרו ששידרו. שמעתי ששידרו. אבל מה שלא שמעת, כשראיתי את הטיל, כשראיתי את זה בשמיים, פתאום מהעברית של השידור היה בום! אז איך אומרים? בהקט. הם נכניסו לרדיו שלנו, בערבית. כן, they hacked. What station? Yerushalayim. They hacked the radio station? They hacked the radio station. And they said, in Arabic, and they had like music, you know, the way they make dramatic. But the Hebrew kept coming back. So it was like a struggle, whether it's going to go. So they really meant business. באמת, אנחנו צריכים להודות, להלל. 300 טילים. 300 טילים. It's unbelievable. I heard an interesting perspective. כן, צריכים. מה הצרי? I saw an interesting perspective in the Yeshiva World News. Somebody said, I don't know, everybody can understand it the way they want to understand it.
Somebody said that 2 weeks ago, the government made a decision not to support the yeshivas any longer. And last night they spent 4.5 billion shekel in one night. Does that say anything? That also, the U.S. separately. Kodesh Baruch Hu speaking? Absolutely. U.S. spent $1 billion. Yeah, they said dollars. $1 billion? Yes. U.S. spent $1 billion, and we spent. Someone said we should develop that chetz, the arrow, the lasers, because then imagine how much we would save. Because each one of they are developing a laser system. I know they used it. But anyway, אנחנו נגיד את ההילים. אנחנו סיימנו, התחלנו אתמול את שמירת הלשון, ואיך מתחילים גם כן את ההילים. אשרי האיש ששלוח בעץ השושן, בדרך חטאים לא עמד, ומשה לעצם לא ישב, כי אם בתורס אדוני חפצו ובתורס לא יגע יומם ולילה, לא יהיה כאיש אסור פגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ולא יבוא בכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים, כי אם כמוץ אשר תפנו רוח, על כן לא יקומו ירשעים במשפט וחטאים צדיקים, כי יודע אדוני דרך צדיקים, רשעים טובים. אחינו כל בית ישראל, אחינו כל בית ישראל, הנשאים בצרה, בצרה ובשביה, עומדים בין בים ובין ביבשה. המקום ירחם עליהם, יוציאם מצרה, לרווחה ומאפלה לאורה, ומשיבה לגאולה אשרה, בגולה ובזמן קריב, ונאמר אמן. אז אנחנו התחלנו אתמול, עשיתי ביקור שבוע לאליהו דיין, והוא גר על יד תחנה מרכזית, זאת אומרת, של האיבא. הלאום, שכונת הלאום. כן, זה בדיוק. אז הוא באמת אומר, אנחנו גם כן לומדים זכר נשמת אהרון בן שם ככה, כתוב אצלנו בצ'אט את השם. היום זה יורצייט רבי יצחק מדרוהוביץ'. חזונאי. זין ניסן, שזה היום, וגם כן רבי אריה לייב בן שולם שחנה ילן, אנחנו נולד אחרי השיעור. היום יש לנו הרבה, אבל אנחנו בהקדמה. עכשיו, מזה יוכל להתבונן כל אדם איך שצריך להיות זהיר בכל התרי"ג מצוות. החפץ חיים מביא בשמר שלום שיש לנו את השסה, גידים כן, גם כן יש לנו גשמיים ורוחניים. הוא אומר שהפה, אם אתה פוגם את הפה, לא רק שיש תוצאות, ramifications, תוצאות, לעולם הזה, גם כעולם בבא. תוצאות ה-results. השלכות. Okay, you see that? I stand corrected. Look at that. He's going to daven over there in the balcony in the Kings. Okay, very nice. Okay, so he says that therefore, and lenetzach, he says lenetzach. שמעת המילה לנצח? נצח יהודה. הוא מתרגם, אחר כך הוא מתרגם מה זה נצח. החפץ חיים התרגום. ומזה יוכל להתבונן כל אדם איך שצריך להיות זהיר בכל התרי"ג מצוות, בכל כוחו בימי חייו, כי הם הממשיכים חיותו לנצח, ועבור וגילי נפשו, וזהו שכתוב בפרשת אחרי, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. ולא כתיב וחי עבורם. להורות לנו שאור המצווה גופה היא חייתו לעתיד לבוא. תשמע, הוא מחדש, חפץ חיים מחדש. הוא אומר, וחי בהם, לא עבורם, כי עצם המצווה גופה זה חיות לעולם הבא. אני
שמעתי גם כן שחפץ חיים אמר, איך מתכוונים כשמקבלים עלייה בתורה? מה הכוונות? אז אדם הרגיל, הדבר הראשון הוא, האם שכחתי את הברכה? זה דבר, זה טבע, אם אני זוכר את הברכה. אבל חפץ חיים אומר, צריכים להתכוון לחיי עולם נטע בשכרנו. חיי עולם נטע בשכרנו. צריכים להבין שהמצוות שלנו, יש להם השלכות, ותסלח לי, גם כן ramifications. יש להם ככה, it has not only its results, but it has an impact לעולם הבא. שלא יהיה בעל מום, אף בעבר קטן שבקטנים, בפרט בעניין שמירת הלשון. אם יתיר חס ושלום לנפשו להיות מכת מספרי לשון הרע בעולם הזה, וממילא בוודאי לא ימנע אזניו גם כן לשמוע תלמיד לשון הרע וחילוץ לגבלון. קבלון means he believes it and accepts it, וגם כדי שיהיה לו אחר כך מה לספר. Oh boy, I have a juicy thing to tell you. וזוהי מידס הולך רוח אל הלך. לשמוע במקום אחד כדי למכור את סחרה הזו, במקום אחד למכור רוח בסחרה. אמרתי אתמול, אתה יודע בין כמה החפץ חיים היה כאשר כתב את זה? תנחש. כתב את what? שמירת הלשון. שמירת הלשון? I'll give you a hint. Chofetz Chaim he did when he was 33 years old. 33. So he was 37. And he wrote this a little afterwards. But you can see he really not only understands Kabbalah and all, not only understands it, but he had street smarts. You know, that's a rare combination. לזוהי מידס ההולך רוח אל הלך לשמוע במקום אחד כדי למכור סחורה זרה במקום אחר וכמו דאיסא בתורס כהנא בפרש רש"י ויקרא יטס זין. Took our parking place. Okay, we can always go up on it. אם כן יקלקל בחייו את חוש הדיבור וחוש השמיעה. In other words, if you chas v'shalom hear and speak lashon hara, it will affect your ears and your speech. We'll have to continue on. We shall continue. We took up your time. Kol Tov. Kol Tov. Be well. Kosher v'sameach. Safe trip. Yes. Thank you. And it's good to be back in whatever we're in. BMT. That's right. The base medrash. Tzvi. Did you know the BMT, Rabbi Horowitz? Did you know the BMT of then? Sure. You did? Wow. Whitey. Maybe. Okay. I'll tell you a story about him tomorrow. Okay, Smoria. Yom Tov. Kol Tov. All Tov. Thank you, Tzvi. Kol Tov. אז אנחנו אומרים ככה, לפי הסדר של היום, רפואה שלמה למאירה, שרה, בס, פריידל, חנה, כן? ולדאבוני לא אומרים עוד על האבא של אליהו. אמרו בהודעה שהיה לו ייסורים, אז כשבקרתי אצלם אתמול, אמרו שזה רחמי שמיים שלקח אותו, שלא יהיה לו ייסורים. מי עוד? מיכאל? כן, כן. את grandson of חנניה. אז איך אומרים בן פרו? מיכאל בן נעמי שרה. כן, שיהיה רפואה שלמה. And we have our neighbor Yecheskel, you can see right now again. Thank you very much. Beautiful. Thank you. Okay, אנחנו ממשיכים את השיעור באמצע המשמרת, שמירת הלשון. וגם כדי שיהיה לו אחר כך מה לספר. זה business. You know, you listen to לשון הרע, you sell it. כמו דאיסא בתורס כהנא, מכן יכלכל בחייו את חוש הדיבור וחוש השמיעה. בוודאי ייענש כנגדם לעתיד לבוא בנפשו באלה שני החושים, כפי שהם הדיבור והשמיעה. He has the Hagah, which is a footnote. And if I could balance could have my Rebbetzin here. Here, just grab the last page? Yeah, top page. Thank you. We'll hold on to it because I'm going to continue. Wow, it's good to have you see that. Is there Ezer Kenegdo?
She literally helps me to give a shir. What's the Haggah, the footnote? V'zel hashon Haggah, al pasuk, the Vilna Gaon, al pasuk, in Mishlei, Yud Gimel. Buzz ledavar, Hashem scorns, Yechabel lo, it will cause injury, lo, to himself, v'yira mitzvah u'yeshulim. But a person who does the mitzvah, that person will be recompensed. V'zel l'shono, ki yesh ramach eroim ba'adam, the 248 limbs in a person's body, who kenegdam ramach mitzvot aseh. And counterpart to these 248 limbs, there are 248 mitzvot aseh, positive commandments. And everything that has a koach yinuyim for mitzvah, if it has a potential of helping you in the future, if you buzz, which means you scorn it, you say lashon hara, you're only injuring yourself. It takes away from that power, the koach haruchani, the spiritual force that comes from doing a mitzvah. But a person who is shomer mitzvahs, when we talk about shomer mitzvahs, not only shomer Shabbos, shomer kashrus, shomer lashon hara, that person it will be able to be sholem, will be complete. B'cholei v'arav, ad kan l'shono. Nuchalomar, that's the Vilna Gaon. Nuchalomar, I'm going to get zeu kavanas akos ba'azinu, and this Gemara and Dvarim Lamed Beis Hey, shiches lo banav mumam. Corruption does not come from him, from Kadosh Baruch Hu, but they come from those who have banav mumam, who are flawed. Perush, shiches lo. Ainu ba'avonos she'osim emash chesim ratzlatzmam lo. Has v'shalom. The destructive powers of doing averos causes it to him, the person. K'mod chsiv, in Iyuv, im chatos matifa lo. How will it affect you if you sin? K'mod shepirish Rashi Shama banav mumam. Unfortunately, the children also become a defective. I'm Pirish Rashi to Pirish, the mumam shel banavu, adhainu. A kavana b'zeh b'shuta, the hasin, aidei vonos ba'alei mumin. Labasof, that a person who does sins becomes himself defective. Adhainu naseh be'enov hefker ez a mitzvah. If a person finds doing a mitzvah hefker, like that he doesn't have any value, then the parallel, the equivalent, the corresponding part of the body also becomes defective. Can I have my paper back, please? Okay, we're going to put it back, and we hope it doesn't blow away. Okay, after the Haggah, Ki be'isha sipa lashon hara chilus siper b'fiv Avar al lo selech rachel b'amecha shetoli ikra b'peh while shmirat lashon hara b'kabbalata paga b'halav v'lo sisa shema shav k'modi isa b'sefer hacharedim b'lavim atluim b'aznayim. It affects the tongue, the speech, the mouth, and also the ears. K'mo she'atakti dvor b'chavetz chaim klal, as we already learned. You remember we learned in the Chavetz Chaim. Yidu Hashem achushim haroshim shebehem toli tzuras adam. And these, that the power of speech and the power of listening defines a human being. His achievements in this world. The person who's deaf, who can't deaf mute, a person who can't hear and speak, is literally like a person who is incapacitated and a katan, like an infant. Person who's a cherush doesn't have any value at all. Look, doesn't mean that you get a total disability.
you might get a partial disability because you did do some Tivrei Torah and some Kedusha, Asher Kedishanu v'mitzvosav, and you make a bracha. Al kol panim mekalkalim b'vadai yiyu. It still has a defect, a negative power. Shekilkalu ba'ora b'chaim below osa tshuva. Oda mekalkal when he's still alive and doesn't do tshuva. Zeh yadiu l'chol mevin da'af la'olam hazeh in mekalkel chas v'sholom koch hadibar shmiel la'adam af shu yochol adayin l'daber l'shmoa af b'koshi gadol. It will affect your speech, and you'll have difficulty really speaking. That's only the negative effect in this world. Next page. Top page. Yellow kilko b'shari varov kihem achyushim arisham shevadam gam lo yichol la'alim et chesronav v'alachas kama be'olam ha'elyon kama yotzer lo l'nafsho b'gan Eden. How we will be ashamed in Gan Eden al Yidei Yisrael Kol, exposed to everyone. They will find out there's not going to be anything that you could hide. Afim lo yosen leval lashon harashim onesh klal rachim kukolim koch adibar shmiel shelo. So in the next world, not only will they know about it, but you will have a chas v'sholem, have a defect in your ability to hear. There'll be no hearing aids, and your ability to speak. Kama boshes yagir lo adezeh. Everybody will know. It's almost like we're learning tzaras. The person who's a leper, they'll see. So tummy. That's what you don't have to even declare it. They'll see it. Kisham yadua kol v'nikar kol. Because in the world to come, everything is known and everything's recognized. Kipa kidima tadibur v'shmiya shalohu avur shayah ba'alashon machlokas b'mazeh. A person who has a defect in his speech and is listening, they will know immediately that he was a scandal monger, that he was a talebearer, machlokas, and he caused dissension in this world. So, zeh haya habe lumod biyom echad, zeh holech lefi luach, והלוח שזה הספקנו של היום. אני רק אזכיר את היועצה של רבי יצחק מדרובצ'יץ, שהמכונה דובר אמס, שעלה לארץ ישראל. הוא היה מצאצאי רבי יצחק חיות, בעל אלטרובבי, והוא נפטר בזין ניסן של היום ב-1850. ורבי יצחק היה רגיל לישון מיד בשחרור, אמר, בידך הפקיד רוחי, ואם שלא נרדם מיד, היה יודע שעשה איזה חטא, ואינו רוצים לקבלו עד שיעשה תשובה. אז כדאי לראות את הגיליון של היום, של שמעיהו, ואני, מה שמצאתי לעצמי, רב אריה לייב בן שלום שכנה ילין, נולד ב-1820 ונפטר ב-1861, מביאליסטוק, הוא מחבר פה עיניים, מצפה ארעי, כל אריה פני אריה. אז אני רוצה לאחל לכולם יום טוב, על הניסים הנפלאות, באמת להרגיש, הקדוש ברוך הוא ממש, כמו צבי אמר משהו מעניין, שאם לא עושים צדקה, זאת אומרת לא עושים במקום הקדוש, אז חס ושלום זה לדברים אחרים. כדאי לעשות צדקה וחסד בעולם הזה. יום טוב לכולם.